שכולם בתוך זה, זה רק מחזק את המאבק. יפה, תודה. תודה. אביר ויצמן הוא צלם תת מימי, האם אתם סבעתם מהשלג ברומניה ואתם רוצים למצוא אוצר של מיליארדים, נכון? 130 מיליארד. קחו את השנורקל. אנחנו מדברים על ספינת קרב רוסית שיש עליה 130 מיליארד דולר. מטילי זהב ש... אז בואו נעצור. לפני שאנחנו כבר מחפשים. איפה זה? איפה הכסף? אל תקנה טלפיים ואל תקנה מסכות. זה לא בטוח. החברה שמצאה את זה... או שכן או שלא. כרגע זה לא ברור. מה מצאו בינתיים? בינתיים מצאו את האונייה. מצאו את האונייה. האונייה הזאת כבר נמצאה מספר פעמים. זה לא שהיא התגלתה עכשיו. בקוריאה. בבעיים של קוריאה, על ידי חברה שנפתחה לפני חודש וחצי, יומיים חיפושים והם בדיוק מצאו את האונייה, שזה מתחיל להיות מוזר. פה חשדתי, אתה אומר. החברה הזאת במקביל התחילה לגייס כסף כמו הביטקוין, היא פתחה ערוץ כדי לגייס כסף וזה נראה עוד יותר מוזר. עכשיו, גם אם ימצאו, גם אם באמת מצאו את האונייה, השאלה למי היא שייכת. האונייה הזו, הצוות שלה הטביע אותה, כיוון שלא רצו לחזור לנמל הבית, עם הזנב בין הרגליים, לאחר שהם הפסידו בקרב. מה שעוד מוזר, החברה ש... אבל מה עשו שם 130 מיליארד דולר במטילי זהב? אני חושב שזה... הביאו את זה מצד לצד כמשכורות, או... זה הרבה משכורות. כן. זה המשכורות של פוטין או של מי? לא, גם אם זה לא משכורות שלו, אגב, 50% ילך לממשלת רוסיה, לפי מה שקראתי. במס הכנסה? זה לא בטוח, כי מבחינת משפט ימי, שאלה מי הטביע את האונייה, אם היא טבעה בקרב, אם האויב הטביע אותה, פה... יש לזה משמעות. בדיוק. הנושא הוא פה שהחיילים הטביעו אותה. עכשיו, פה אצלנו גם אנחנו, גם אני מחפש איזושהי אונייה, כולכם מכירים את האונייה, את שושנה, כולכם שרתם בקונטיץ שושנה שושנה, אותה... ירח ניסה אל ענן. אותה אוניית מעפילים שהייתה שייכת למוסד והביאה מעפילים מאיטליה, ונעלמה לנו איפשהו בחוף זיקים, בחוף ניצנים, סליחה. אנחנו כבר שנתיים מחפשים אותה ולא מוצאים אותה. איך מחפשים? עם מגנומטרים, עם נונצדיקים שאנשים מביאים לנו, כי לפעמים האונייה נגלית. ולפעמים החול שמגיע ממצרים מכסה אותה, ואנחנו לא מצליחים למצוא אותה. לא מזמן אני הזמנתי אותך איתי לקפריסין, לזינוביה, ואתה סירבת. החמאס העסיק אותי קצת יותר מדי. אז כמו שאתם רואים, כרגע אנחנו רואים את הזינוביה, את האונייה שאנחנו צוללים אליה בקפריסין. רגע, תראו לנו, אוקיי. הנה. איזה אוצרות יש פה? פה הסיפור מדובר, מספר על אורניום שהגיע... שהיה מיועד לסוריה, והמוסד השתלט על האונייה הזו והטביע את האונייה הזו. היא שוכבת בקפריסין בעומק של 42 מטר, ומהווה מקור לכל מקה של הצוללים מישראל ומאירופה. טוב, אתם קצת באגדות, כן, מסיפורים של... תראה, חודש הבא אנחנו מציינים 100 שנה לטביעת האונייה הטורקית בכנרת, אוניית הזהב בכנרת. שיש סיפורים, אנחנו רק צריכים לחפש אותם ולגלות אותם. להתעשר. רק לחפש ולמצוא, כן, פשוט. תראה, בקיסריה מצאו אוצר של מטבעות לפני שנתיים. ידידים שלי צללו ומצאו אוצר של זהב של דרוזים שהגיע מסוריה. אתם קצת משוגעים, אה? לא, אני לא חושב שהם משוגעים, אבל תשמע, במזגה... אור מקנה. לא, זה כזה כמו בסיפורים, מחפשים את האגדות, ואיפה הפיראטים, ואיפה ההוא של... למה לא? לא, לא, בכיף, בכיף. זה שילוב של אהבת היסטוריה, אהבה לשבת בארכיונים וצלילה. ולמטילי זהב ששווים 150 מיליארד דולר. כן, אבל עוד פעם, בישראל מה שאת מוצאת, והוא מ-1700 וקדימה, הוא לא שלך. ומה שמ-1700 ואחורה, הוא שלך עם התערבות. כל דבר שמוצאים בים, אתה צריך לדווח על זה למי? לרשות העתיקות. יש לנו אדם מקסים בשם קובי שרביט, שהוא מנהל רשות העתיקות התת-מימית, והוא עוזר לכל צולל שיש לו בעיה, אם הוא מצא משהו, והוא יסביר לו מה לעשות עם זה. תודה רבה. תודה. טוב, אז יום צום תשעה באב. התחלנו את הצום, ומי ש...